להיות איתה מחר. יצירה מקומית, שמחים ששבתם אלינו. שלום לשפיר אברמוב. שלום וברכה. מיד נדבר על סיפורי התנ"ך המפוסלים בשיש, אבל נפתח עם ברק טל, מנצח ומנהל מוזיקלי של אנסמבל סולני תל אביב. שלום. שלום. מתי הקמת את אנסמבל סולני תל אביב? אני הקמתי את התזמורת הקאמרית הזאת לפני כמעט 13 שנה, ב-2001. בעצם אספתי את הנגנים הישראלים הצעירים הטובים ביותר. מה זה צעירים? היינו כולנו מתחת גיל 30. היום אנחנו כבר כולנו מתחת גיל 40, אבל גם יש קצת תחלופה ומגיעים עוד נגנים חדשים. וזה יוצר בעצם תזמורת שהיא מאוד צעירה, שכל נגן בו יש לו גם קריירה אינדיבידואלית, כסולן, כנגן מוזיקה קאמרית. הם כולם עוסקים בפעילות מוזיקלית נוספת. חלק מהם אגב לומדים, פועלים ומופיעים בחוץ לארץ, והם מגיעים במיוחד לפרויקטים של האנסמבל. וזה יוצר איזשהו מפגש ראשוני תמיד, כל פרויקט, משהו מאוד שמח, רענן ועם המון התלהבות. ומה מיוחד בהגשת הקונצרטים הקלאסיים? הקונצרטים הקלאסיים זה מין עולם שלא השתנה במשך המון שנים, ויש לו קהל קבוע שהוא מאוד מבוגר, וקהל צעיר קצת נרתע מלבוא לקונצרטים. ולמה הוא נרתע? כי הוא לא כל כך מבין, היצירות הן מאוד ארוכות, יש הרבה פרקים. לפעמים זה כבד קצת. לפעמים זה כבד, אסור למחוא כפיים בין הפרקים, ואם מישהו מוחא כפיים, אז האחרים נוזפים בו, אז הוא מרגיש שהוא לא מבין, והוא לא, הרבה פעמים יצירות ווקליות עם טקסט בלטינית, בגרמנית, הוא לא יודע על מה שרים. אז איך הופכים את זה ליותר ידידותי למשתמש? אז זהו, זה בדיוק. אנחנו רוצים גם שהיות וגם התזמורת שלנו, כולם צעירים, אנחנו רוצים שהקהל שלנו גם יהיה יותר צעיר. קודם כל, אנחנו שמים בקונצרטים שלנו מסך, ובו אנחנו מקרינים לפני כל יצירה, שם היצירה, שם הסולן, שם הפרק. אנחנו כותבים כמה פרקים יש ביצירה. במידה וזו יצירה ווקלית עם מקהלה או עם זמרת סולנית, והיצירה, והם שרים טקסטים בכל שפה שהיא, אנחנו מקרינים את הטקסט בשפה המקורית והתרגום מולו, ואז ככה כבר הם מבינים לגמרי. גם דרך אגב, כשמדובר ביצירות ישראליות, גם כשזה בעברית, בשירה, הרבה פעמים קשה להבין, ולא תמיד מבינים את ההקשר בין השורות, וכשרואים את זה... פתאום המילה מקבלת את המשמעות בכוח. בנוסף, אנחנו קצת הופכים את הקונצרט למשהו יותר up to date. אנחנו לפעמים מוסיפים הפתעות בין היצירות, איזושהי יצירה שלא הייתה כתובה בתוכנית, איזשהו משהו קליל, מציגים פתאום איזה סולן צעיר ששמו לא פורסם מראש וחושפים איזה... אנחנו הופכים את הקונצרט... ואיך הקהל המבוגר והמאופק מגיב לחדשנות הזו? לאט לאט מתחילים לקבל את זה, זאת אומרת, אנחנו כבר רואים דרך אגב קהל יותר צעיר בקונצרטים שלנו, במיוחד בחיפה, דווקא הרבה קהל צעיר. זה גם קשור בהרבה פעילות חינוכית שאני ונגנים מהתזמורת עושים. והקהל המבוגר, לאט לאט אנחנו עדיין מבצעים יצירות מסורתיות של מוצרט. בוא נראה רגע קטע שלכם. בשמחה. זה אני מנצח שם, יפה. אפילו שלא היה עליי קלוז-אפ, כי הבנתי שאסור, כי אז רואים קהל, אז ראו אותי רק מהגב, אבל זה אני, כן, בהחלט. מה יש העונה? העונה יש לנו, טוב, קודם כל אנחנו כבר, זו העונה ה-13 של האנסמבל סולני תל אביב. יש לנו קודם כל 3 סדרות קונצרטים למנויים בחיפה, בתל אביב ובכפר שמריהו. בכפר שמריהו? כן, כן, כן. יש לנו שילוב יפה, קודם כל מבחינת הרפרטואר, בין הקלאסי הישן של מלחינים מהמאות ה-18 וה-19 ועוד לפני,
ביחד עם יצירות חדשות, הרבה פעמים אנחנו מכניסים רפרטואר. עדיין מלחינים מוזיקה קלאסית יש מלחינים יוצאים מהכלל, גם בארץ, גם בחו"ל. אבל זה לא מוצרט. זה לא מוצרט, וגם אף אחד לא יכול לכתוב כמו מוצרט, ולכן גם לא בהכרח צריך לנסות לכתוב כמו מוצרט. צריך היום שהקולות והרעשים בעולם הם אחרים ממה שהיה לפני 250-300 שנה. גם המוזיקה שנוצרת היא שונה, וזה בסדר, ואנחנו רוצים גם להביא לקהל גם את מוצרט, אבל גם את מה שנעשה כאן ועכשיו, ואני חושב שהשילוב הזה... מה שונה ביצירות החדשות לעומת המוזיקה הקלאסית? יש בהם חיפוש אחרי הפקה צלילית חדשה, חיפוש אחרי בנייה של משפט מוזיקלי אחר, שפה הרמונית, טונלית אחרת. יש בזה הרבה פעמים מתגלים דברים יפים, מתגלים מלחינים מוכשרים, מתגלות יצירות הומוריסטיות או רציניות. יש גם סדרה לילדים? בוודאי. האנסמבל סולני תל אביב, בגלל שגם אנחנו התחלנו כנגנים מאוד צעירים בעצמנו, מאוד חשוב לנו להעביר את המוזיקה הקלאסית גם לדור הצעיר. קודם כל, הנגנים של התזמורת וגם אני עוסקים כולנו בחינוך מוזיקלי, ובשנה שעברה התחלנו בעצם סדרה חדשה לילדים, שבה אנחנו משלבים, יש בובה ששמה קנון, שהיא מארחת כל פעם נגנים, סופרים, למשל יהודה אטלס סופר הילדים. מאיזה גיל אפשר לקחת את הילדים? 4, 5, הילדים מאוד נהנים מזה. עוד שנה יש לי לקחת את ליה. ספר לי על אורח מיוחד שמגיע ותן לי תאריכים, איפה אפשר לראות אתכם? כן, הקונצרטים עם הפסנתרן והמנצח דוד גריילסמר, קונצרטים שיהיו עם סולני תל אביב ב-25 ו-26 בינואר. דוד גריילסמר הוא גם פסנתרן, גם מנצח, וגם הוא באותו ראש כמוני משלב מוזיקה של מוצרט או מוזיקה מהמאה ה-18 עם מוזיקה חדשה. יהיה לנו קונצ'רטו לפסנתר שהוא ינגן וינצח בו זמנית של מוצרט, ובמקביל יצירה חדשה של המלחין הישראלי הצעיר נמרוד סהר וסימפוניה של מוצרט לסיום. ברק טל, תודה רבה לך. תודה לך. תודה שבאת. שלום שפיר אברמוב. שלום.